צריך לפחד רק מאחד. מי שפוחד מאחד לא פוחד מאף אחד. מי שלא פוחד מאחד פוחד מכל אחד. תדעו לכם, זה כלל ברזל בחיים. שעה באב יושבים לארץ. אתם יודעים למה יושבים לארץ? אבל יושב על הארץ, נכון. אבל יושבים לארץ כי ירדנו כבר עד לארץ. נפלנו לרצפה. רבותיי, אין לאן ליפול יותר. היום המצב, אין לאן ליפול יותר. הכי נמוך שיש. אבל תדעו לכם, הכי נמוך שיש זה גם... עכשיו זה גם סיבה לעלייה. נפלה, חז"ל אומרים, מסכת ברכות. אשרי יושבי ביתך, הוא הולך לפי סדר א', ב'. בכל יום אברכי קבל שמחה על עולם ועד, ב'. גדול אדוני מולד מאוד, וגדול חקר ג', דור דור שמח מעשיך ד', הדר כבוד עודיך ה', והעזון עודיך אומר ו', זכר רב צבחה יביאו ז', חסיד, וכן, וכן על זה הדרך. תגיע לאות מ', מה אומרת האות מ'? אות מ', מה אומרת? מלכותך, מלכות כל העולם שלך מאוד דומה. דור סומך השם לכל הנופלים. איפה נון? אין נון! איפה היא? ריבונו של עולם. כל הסדר יש איפה נון. אומרת הגמרא, אי אפשר לשים נון. למה? זה מראה שהנון נפלה. נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. חס ושלום, עם ישראל נפלו? לא יקומו. אומרת הגמרא, ואף על פי כן חזר דוד ושמח אותה שנאמר, סופך, סומך השם לכל הנופלים. מי זה הנופלים? נון. סומך, הוא ירים אותה. אומר המהר"ל מפראג, צריך לדעת לקרוא את זה נכון. איך לקרוא את זה? אומר המהר"ל מפראג, צריך לדעת לקרוא את זה נכון. נפלה, לא תוסיף, קום בתולת ישראל. מה הפשט? אומר המהר"ל, תראו איזה יופי. אם נפלה, לא תוסיף, היא נפלה עד מקום כזה נמוך שלא תוסיף, אין לאן ליפול יותר, מהרגע הזה קום בתולת ישראל. עכשיו רק נשאר לקום, אין לרדת יותר. אם אין לרדת יותר, ראיתם גלגל ענק בלונה פארק? משתובב, יורד, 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 מגיע למטה, מה עכשיו? מתחיל לעלות. אתם יודעים, פעם היה סיפור אצל הרב סעדיה גאון. השפחה שלו הלכה, מה היה שמה? היא הלכה להטביל, הלכה להטביל את הכלים במעיין. אז נפל לה כפית של זהב פנימה, והצליחו למצוא את זה. הוא ישב ובכה. שאלו אותו, למה אתה בוכה? אמר אם המזל שלו הגיע עד כדי כך לכזה גובה שהוא כבר אפילו כזה דבר שנופל ומוצאים אותו חזרה חס ושלום מכאן הוא מבין שהוא יתחיל לרדת וכך היה זאת אומרת שאתה בגובה הכי גבוה זה מכאן רק להתחיל לרדת הכי נמוך זה כבר זמן של עלייה